ויהי בימי אברהם אבינו, ויעשו אנשי סדום את הרע בעיני אלוקים. תותנות מבת שחתנן! סרטים ליום כיפור! אל תדאג, אבויה, יהיה לך טוב פה. העיר סדום עומדת לך רעב. למה? מה עשינו? אוקיי. הקיץ בקולנוע. הצדיק. בוקר טוב, יד. בוקר טוב. הרשע. אני ביקשתי לא להעביר מכוסות. או האישה. דחבה לנורה ושטה למאיה, דייקה לחלבה, תנשך לשונרה, תסבין אבא בתרי זוזי. רק אחד, ינצל. אם בן אדם אחד ינצל בעיר הזאת, זה יהיה רק המליק של סדום. נחמד, אה? זוהי סדום. גם לפני 4,000 שנה הייתה פה ארץ נהדרת. שטלון, בואי שקילי. שקי אתה. יש לי דחף לא מוסבר להסתובב אחורה ולראות.